כולם מתלהבים, מכריזים על ניצחון. אם הם כבר מודיעים שהם ניצחו, אז אין צורך להמשיך במהומות מחר? להבנתי, המהומות לא תשכחנה כל כך מהר. אנחנו, להבנתי, נמצאים בתוך המשבר עדיין, ואם אנחנו לא נתנהל בחוכמה, ההפסדים שכבר צברנו, לצערי הרב, אני אומר עוד פעם, ההפסדים שכבר צברנו, בגלל התנהלות קלוקלת מאוד. אתה מדבר על הזיגזגים? אולי נדבר על מה שיהיה, כי מה שכבר היה ניתחו, אבל כן, בגדול כן. מראש לא היו צריכים אולי להציב את דרישות העל האלה, בלי אפשרות נסיגה. ואחרי שכבר הציבו אותם, הנסיגה אחורה הייתה אולי צריכה להיות אחרת, בצורה יותר... ביותר, אז הם לא טועים, הם ניצחו. להבנתי בוודאי. מה זאת אומרת ניצחו? הם ניצחו, הם יותר, יותר שהם, יותר מאשר הם ניצחו, אנחנו הפסדנו, שזה קצת שונה. כן. זאת אומרת, צריך להסתכל על זה באופן כזה. זאת אומרת, הניהול של המשבר, אני אולי בטרמינולוגיה מוכרת, ככה לא מנהלים משבר. זאת אומרת, שלא, לא, לאף אחד לא, לא תהיה פה שום טעות בנושא הזה. כשמדברים על הם, מי זה הם? זה הפלג הצפוני? זה אבו מאזן? אולי ירדנים? תראה, צריך לעשות פה איזה משולש ברשותכם. אחד, אני לא רוצה להגיד מי ראשון, מי קודם למי, אבל יש פה משולש של טורקיה עם ארדואן. ליד התנועה האסלאמית עם ראאד סלאח אולי, וחמאס והאזרחים במזרח ירושלים, וכרגע, אחרי שהמפלצת הזאת כבר התחילה לקבל כל כך הרבה מזון טרי ומשובח, אז גם הרשות הפלסטינית נכנסה לתמונה. כן, אבל היא אחרונה ברשימה. היא אחרונה, אבו מאזן בכלל, אף אחד לא סופר אותו. היא אחרונה, היום כן, כי הוא היום משלב את היצרים פה של הקהל הירושלמי, נותן להם גב, זה אנשים שמרגישים מדוכאים גם מבחינת ישראל וגם מבחינת הרשות, וכרגע יש פה אדם שעומד שם וחושב שהוא יכול לרכב על איזה גל כזה ששוטף. המסר הישראלי, אם אפשר להגיד, לנהל את המשבר מפה והלאה, צריך להיות, אדוני הרעיס והרשות הפלסטינית, אתם תיתנו לגל הזה להתגבר, אם והוא ישטוף אתכם, אנחנו לא נעצור אותו. זאת אומרת, הם צריכים להבין את זה. זה כמובן צריך להיות בצורה שקטה, דיפלומטית, אבל המסר צריך להיות נחרץ. יהיה לזה מחיר? אנחנו לא נשלח טנקים כדי לחלילה, כמו שנאמר בעבר כדי... זה נשמע יפה על השולחן, אבל לא עמדנו בפרץ המגנטומטרי. כן, אז נעמוד בפרץ של מה יקרה אחר כך? לא צריך לעמוד בפרץ, זאת אומרת, צריך להיות ברור שישראל לא תפעל, אם הוא ימשיך, גם הוא וגם כוחות אחרים, ימשיכו ללבות פה את היצרים, יהיה לזה מחיר. ישראל לא יכולה לקחת כל הזמן את כל המאוויים והחלומות של שכנותיה, ולממן את זה גם בדם וגם בכסף. זה לא משחק. זאת אומרת, צריך להבין שהמשבר הזה, שהוא היה משבר מאוד מאוד נקודתי, שיכלו לסיים אותו בצורה פשוטה, לומר, יש פה עכשיו הערכות מצב, מציבים פה מגנומטרים 1, 2, 3 למספר ימים, נעשה איזשהו שיקול דעת עם ירדן, וואקף, וגורמים אחרים, מצרים, ערב הסעודית, ארצות הברית, ויש סיכוי שנסיר את זה עוד יום, עוד יומיים. כמו שאמרת, זה בלשון עבר. כן, אבל זה בלשון עבר. מצוין, אבל עכשיו מפה צריך ללמוד. זאת אומרת, אם אנחנו לא נעשה עכשיו מהלכים משמעותיים כנגד הגורמים, אחד שמלבים וכאלה שליבו מלכתחילה וכרגע מצטרפים למאומה, אנחנו נעמוד פה חלילה בעוד כמה ימים ונצטרך לתת תשובות, וכדאי מאוד שהקהל הישראלי ישמע גם את השיח הזה ואת הניתוח הזה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? כמו שאמרתי, אפשר להתייחס גם לטראמפ ואנשיו, שבשקט בשקט איכשהו היו הקול השפוי שמנסה לסדר את העניינים. אנחנו נזהר בציטוטים, אבל אני אמרתי כבר בתחילת הדרך בכמה מקומות שלא מבינים, או עוד לפני זה קרה, לא מבינים וכנראה לא יבינו שהמשבר הזה הוא שונה עם משברים אחרים. מדוע? כי אין פה את הבייביסיטר מוושינגטון שירוץ מהר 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 ולכבות את השריפות. יושב פה אדם שהוא גם כן ראשו טמון עד הסוף בבעיות פנימיות שהוא לא יודע להסתדר איתם. המשטר שלו לא מתנהל כמו שצריך, ואין לו סיבה, ואני מהצד שלו צודק. למה הוא צריך ללכת את ידיו פה? מילה לסיום ברשותך. הוואקף הוכיח לישראלים בסוף יולי 2017 שהוא הריבון על ירושלים או על הר הבית. אני אומר אחרת, אני תמיד אוהב להסתכל פנימה, להתבונן פנימה. הישראלים הוכיחו לעצמם שלנהל משברים הם לא יודעים, וחבל מאוד, כי המשבר הזה יכול היה לא רק להסתיים בצורה כזאת שלילית להבנתי, אלא לשמש הזדמנות להתקדם, אחד, בהשגה של האינטרסים שלנו, ושתיים, קצת כיבוי של השטח של האינטרסים של הצד השני, וחבל. דוקטור עופר ישראל, תודה רבה שהיית איתנו.